קו מחשבה נכון, תרצה מה שתרצה. עכשיו, בני דוניחיה, פרקליט הגרושות שמספר את סיפורו של הילד בן 10, שאיים להתאבד עם סכין מטבח. עם אביו, יישאר לבד. שלום, שמי בני דוניחיה, עוסק בדיני משפחה, גירושין, קבלן הריסות. ובנוסף, אני מעלה מופעים הומוריסטיים, לשבור את השגרה, אני כותב ספרים, עכשיו אני עסוק בסיום של מחזה, פעם ראשונה בחיי, מאוד מאוד מרגש אותי, וספר ילדים. אני אספר לכם סיפור על ילד בן 10, שיום אחד בא לאמא שלו, הרים את חולצתו, נעץ סכין בבטנו, ואמר לה משפט שאני לא אשכח אותו. אני כבר למדתי משפטים כשהתחתנתי, וידעתי כנראה שאני אעסוק בדיני משפחה בגירושין. הייתי מודע לזה. וקורא לי, כפי שאני חושב קורא לכל אדם, גם אם הוא מאוד מאוהב, הוא בטוח שזו אהבת נצח, ורק המוות יפריד בינו לבין בן או בת זוגו, והרבה פעמים במציאות היא שהמוות או המוות שאחד עושה לשני מהר מאוד. אז יש איזו התלבטויות קטנות, והסיפור שנחרד, שנצרב בי, בטיפול שלי בלקוחות, הוא של אישה שמתה להתגרש. זה היה בעל עם בעיות נפשיות, אלים, גם פיזית, גם מילולית ללא סוף. השפלה במשך שנים רבות, והיא כמו הרבה נשים, לא התמרדה. וקוראים לזה תסמונת האישה המוכה, גם נשים אינטליגנטיות בצפון תל אביב זה קורה להן. יום אחד היא קיבלה החלטה. זהו, היא מתגרשת, היא באה אליי מאושרת. חז"ל אמרו, אין שמחה כשמחה של התרת ספקות, וממש ראיתי את זה במוחש על פניה. והגשנו את כל סט התביעות כדי שבעלה יסכים לתת לה גט ויבוא. לא חלף זמן רב, והיא באה אליי למשרד ואמרה לי, תסגור את התביעות. אמרתי לה, זהו, את קיבלת החלטה, מה קרה פתאום? הוא איים עלייך? היא אומרת, הוא לא. אמרתי, מה זה הוא לא? היא אומרת, בעצם אף אחד לא איים עליי. אבל הבעל הזה, שאתה יודע איזה טיפוס הוא, הרעיל את הילד, הסיט את הילד, היה להם רק ילד אחד, 10, 11, הרעיל את הילד נגדי, שהלחץ עליי לא להתגרש, ואני עמדתי בלחץ ולא ויתרתי. אבל יום אחד הילד נכנס לחדר שלי, החזיק את הסכין הכי ארוכה מהמטבח, הרים את החולצה שלו, הצמיד את הסכין לבטן שלו, הילד, ואמר, אמא, אם את לא תישארי עם אבא, בפעם הבאה, אמרתי לה, ואת מאמינה לילד? היא אומרת, אני לא יודעת, אבל אני לא מוכנה לקחת את הסיכון הכי קטן. תבטל את התביעות. אני אשאר עם הבעל הזה עוד 30 שנה. והילד שלי לא ייפגע ולא יפגע בעצמו. הייתה לי התלבטות, רגע של התלבטות, אם להגיד לה, אל תוותרי, הוא רק מעמיד פנים הילד. את לא צריכה לוותר על האושר שלך בגלל ילדים, זה גם דבר שהרבה פעמים נתקל בו, אבל מיד חלפה לי המחשבה, אולי הילד הזה בכל זאת יממש, מה אני צריך לעשות על מצפוני? אני זוכר שגם אז עשיתי מה שאני הרבה פעמים עושה, אני כאן לוקח את קופסת הטישו כדי לתת ללקוחות שלי, בדרך כלל נשים, כמעט לא קרה לי שגברים בחו, והפעם השתמשתי בטישו בשבילי. משהו אחד עליי שאף אחד לא יודע. שואלים אותי, למה אתה מופיע על במה? אתה עורך דין, מלא עבודה, אחרי עשרות שנים פתאום החלטת להיות סטנדאפיסט, מעין סטנדאפיסט. אבל בעצם הסיבה אולי עיקרית, למה אני מופיע, לא סיפרתי את זה עד היום, היא פצע. תיקון פצע מגיל 7-8. חנוכה, מעלים מסכת, לקראת החג, המורה נותנת לי את התפקיד העיקרי, שמעון, הבן של מתתיהו חשמונאי, מגיע היום החגיגי, ההורים יושבים, הוריי יושבים מעולי, אבא שלי עם צלמניה כזאת עתיקה, ואני צריך להתחיל להגיד את הטקסט שלי, ופתאום חושך מצרים. לא יכולתי להוציא מילה. אני לא יודע אם שכחתי את הטקסט או איזה פחד, התקיים בי הפסוק, תדבק לשוני לחיכים, לא אזכרכי. ואמא שלי עושה לי תנועות כאלה, תגיד, תדבר, והמורה בצד אומרת לי תחילת הטקסט, כך מסננת את זה, ובעיני אכזבה נוראה, ואני לא מסוגל לומר אותו. אולי בגלל זה, גם בגלל זה הלכתי להיות עורך דין, כדי להוכיח שאני כן יכול לומר, לדבר. אולי בגלל זה גם אני עולה לבמה,
ואני אומר את הטקסט שלי, ואין מופע שלא מזכיר את אמא שלי, יש לי איזה קטע איתה, ולפעמים אני מתכתב איתה, אבי והיא כבר שוכני עפר, ואני אומר לה, אמא יקרה, את רואה, אני לא שוכח את הטקסט. אני זוכר אותו. אני לא עושה לך יותר בושות. תנוחי בשלום על משכבך.